העולם זה בחינת העלמה. יש הסתרה. מה נסתר? המלכות של הקדוש ברוך הוא. כיצד הקדוש ברוך הוא בעצם מנהיג כל פרט בבריאה, זה נסתר מאיתנו. שיבוא משיח צדקנו ותתחיל הגאולה וימות המשיח, לאט לאט נתחיל לגלות איך כל הבריאה זה בעצם אור השם. רמזים לדבר אנחנו מוצאים. כתוב בעניין של היונה שנוח שילח אותה, כתוב ותבוא אליו היונה לעת ערב, הנה עלי זית תרב בפיה. וידע נוח כי קלו המים מעל פני האדמה. כתוב שהיונה בא לעת ערב. שואל אחד מגדולי ישראל, רבי יעקב עמדין, מה אכפת לנו אם היונה באה לעת ערב, בצהריים או אחר הצהריים? מדוע התורה ציינה ותבוא אליו היונה לעת ערב? מדוע התורה ציינה את הפרט הזה? הוא אומר חידוש מאוד גדול, רבי יעקב עמדין, בספר שנקרא מגדל עוז. הוא אומר, היונים לא קוטפים בשבת מהמחובר. כשהם רואים דבר מחובר, יש להם, הם יודעים שאסור בשבת לקטוף את זה. והיום שנוח שלח את היונה, זה היה יום שבת, לכן התורה מציינת שהיא באה לעת ערב, היא חיכתה לשקיעה, ואז היא כתפה את העלי זית וחזרה אל נוח. מכאן אנחנו רואים שכל הבריאה, גם העופות והחיות והבהמות והצמחים, וכולם בעצם מקיימים את רצון השם. היום זה העלמה, שאנחנו לא רואים את המלכות של הקדוש ברוך הוא, ולעתיד לבוא אנחנו נראה איך בכל פרט, בכל יום, בכל מאורה של הבריאה, את המלכות, את ההנהגה ואור השם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.